סע, תן. רגע, אני לא יכול לראות בגלל הטלטלית. בגלל הטלטלית כפרה. עצור שם. מימוני, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. יש שם ילד קטן. לתת? לא. איך הוא מתכופף תמיד בדיוק כשנוקף? אחד לוקח לך את הוורוד. לא ורוד, אני על הכחול אני. אוי, זה סרטון! יש! איזה סרטון, הנה, תרוצו לפנות אותו. בטח שצילמתי את זה. וואו, פגעו למישהו בראש. מה זה? איזה סרטון אגדה. מה, לא ראיתי את זה, אחי. אף באמי עם הרגל כזה. הוא גירד את הרגל